שבת פרשת שמות, עליית שישי. הקדוש ברוך הוא אומר למשה שבמדיין, לך שוב מצרימה, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. מי אלו שרצו להרוג את משה רבנו? הם אלו שהלשינו עליו לפרעה כשמשה הרג את המצרי. רש"י אומר שם בפרשה, זה דתן ואבירם. איך אפשר לומר שהם מתו? הרי אנחנו יודעים, דתן ואבירם הם אלו שהותירו מאמן, ואנחנו יודעים שאלו שהתלוננו לפני קריאת ים סוף, כלומר הם חיו עוד הרבה שנים לאחר מכן, מה זה מתו? אלא רש"י כותב שם מתו, לא שמתו ממש, אלא שירדו מנכסיהם, ועני חשוב כמת. למה אני חשוב כמת? כי אנחנו לצערנו בעולם הזה מתייחסים לאדם שאין לו כסף ושאין לו ממון, שהוא לא חשוב. בעל המאה הוא בעל הדעה. זה היה מאז ומעולם. אבל באמת צריך לדעת שם גדולי ישראל היו עניים מרודים, אבל הדעה שלהם גרמה לכולם להקשיב להם, לאו דווקא בגלל הממון, אלא בגלל שהיו נקיים בדעתם.